שלום, קוראים לי רוני, ואחד התחביבים שאני מאוד אוהבת לעשות הוא להקריא סיפורים לילדים. היום בחרתי לנו את הסיפור הפיל שרצה להיות אחי. בואו נקרא? יאללה. הפיל שרצה להיות אחי. סיפר וצייר פאול קור. אי שם לפני הרבה שנים חי פעם עדר של פילים. חיים מאוד מאושרים של צחוק. משחק וגם שירים. כל הפילים, גם הקטנטנים וגם הגדולים. חוץ מפלפילון אחד נחמד שלא שיחק עם אף אחד. עמד בצד ונשאר בחוץ ועשה רק פרצוף חמוץ. כל אחד תעשו דקה בבית פרצוף חמוץ. פה. מול הראי כל היום עמד אותו פלפילון קטון ונחמד. נאנח והתלונן. אוי, רע לי, מר לי, אני מסכן. הפיל לא אהב את המראה שלו. הוא לא אהב איך שהוא נראה. על עץ אחד שבסביבה ציפור אחת כחולה ישבה. מעט פרועה, קצת שנונה, אך פיקחית ונבונה. חשבה הציפור, ישאל מדוע מצב רוחו כל כך גרוע. אל גב הפיל היא תופפה, פתחה מקור וטפטפה. פילוני, פילי, מה קרה? אתה נראה ממש נורא. אתם רואים? היא הלכה לפיל ושאלה אותו מה קרה לו. פילוני ענה בבכי, הוא רוצה להיות הכי יפה שבעולם, מהפילים כולם. כי העולם הוא צבעוני, ומי אפור עלוב? אני. מה השתוממה הציפור? מה רע בצבע אפור? זה צבעם של הפילים הקטנטנים והגדולים. הם לפילים מאוד מתאימים. לא, פילוני אמר. אפור אולי הוא נהדר, אך לא אסכים, כי אני רוצה להיות רק צבעוני. הנה, פילוני בוכה עכשיו. רחמה ציפור על המסכן, וחיש עזבה את הקן. עפה מיד לשדה הפרחים, כמה יפים הם, כה יפים. פרחים, תוכלו לתרום לי מעט צבעים? מעט ירוק, מעט כתום, אולי צהוב וקצת כחול. וגם ורוד וגם סגול, בשביל פילוני המסכן, אשר צבעים בכלל לא אין. ואת הצבע האדום ביקשה היא מהחיפושית שהוזמנה אל המקום. ולשם מה האדום? שאלה בתימרון. בשביל פילון, אמרה הציפור. בשביל פילון. הוא לא רוצה להיות אפור. מה משנה? חשבה החיפושית. אבל לתרום באהבה. כך אספה לה הציפור לאחר הטיסות אין ספור כמות גדולה של שלל צבעים. שלל צבעים זה המון צבעים. היא הביאה לו, ולמדחול מצאה עצה. מן הזנבה מרתה נוצה. מן הזנב שלה היא הוציאה נוצה.
ועכשיו צבע היא במכחול, אדום, צהוב, ירוק, כחול, וגם ורוד קצת, וגם כתום, ואת גופו של הפילון. אתם רואים, היא הוציאה מהכנפיים שלה, מהנוצות שלה, נוצה אחת, והשתמשה בה ככה לצבוע את פילון. שלא תזוז פילוני פיל, מבצע צביעה, עכשיו מתחיל. אצבע ראשית את כל הגב, ומן חלק עד הזנב, אחר כך את האוזניים, ובסוף את הרגליים. עבוד מכחול, הגוף גדול. הנה גמרנו את הכל. אתם רואים, היא התחילה לצבוע אותו, וכבר סיימה. פילוני, פיל, כולו נרגש, ומיד אל הראי ניגש. הוא הסתכל, התפעל, ואז הכריז בכל צועל. ראו כמה אני יפה, פילוני הצבעוני. איך אנחנו נדע מה כתוב פה? בואו נסתכל, אולי בעזרת המראה נבין. מה כתוב פה? מה? אני פיל צבעוני? וואי, בואו נבדוק. איך ידעתם? כל הכבוד. אך השמחה הייתה קצרה. פילוני נכנס חיש לצרה. שעמדו פילוני הגנדרן. עמדו מול הפילים כולם. במקום תשואות ומחיאות כפיים. במקום מחמאות וכל מיני מחיאות כפיים. שמע רק צחוק גדול. פילוני אתה בדיחה. כי עם כל כך הרבה צבעים, רק לקרקס אתה מדהים. והפרצוף הצבעוני שלו הוא פילוני. מוקקי. לא רוצה, אמר פילון. לא רוצה, אמר פילון בקרקס להיות מוקיון. והתחנן, רוצה לחזור. להיות פיל פשוט אפור. אז כל הפילים ביחד עשו לו מקלחת. שטפו את כל הצבע. כל הצבע נשטף. כשהצבע נשטף, מחה פילוני כף אל כף. פילוני, סוף סוף נרגע. וזאת סוף הרפתקה. רואים? הם עשו להם כמו עשו עליו כמו איזה גשם ושטפו אותו. זוכרים מה שאמרה הציפור? מה רע בצבע האפור? בצבעם של הפילים. להם הוא בדיוק מתאים. וכעת הסיפור שלנו נגמר. אם אהבתם, הרשמו לערוץ יוטיוב שלי. תוכלו לזכות בעוד מלא סיפורים כיפים לצפייה. להתראות.